הסיפור הבא גם הוא קשור למתרחש בעוטף עזה בימים האלה. ארגון הכבאים נגד נציב כבאות והצלה. בארגון מאשימים את הנציב דדי שמחי בהפקרה בלתי נסבלת של חיי לוחמי האש שעוסקים בחיבוי הדלקות בשדות החקלאים בגבול הרצועה. אבי אנקורי הוא יושב ראש ארגון הכבאים, עכשיו איתנו. אבי, שלום לך. שלום רב. נציב כבאות והצלה עומד מאחורי הפקרה בלתי נסבלת של כבאים הכפופים לו? זאת אמירה חמורה, תסביר לנו אותה. אמירה חמורה ואמירה שבאה מדם ליבי. קודם כל, כבאים במהות שלנו, אנחנו הצלת חיים ורכוש, מחרפים את חיינו, את נפשנו, ואין לנו בעיה עם זה. יש לי בעיה עם דבר אחד, שבעקבות המצב הביטחוני, הנציב החליט להוריד כבאים ליישובי עוטף עזה לחזית. גם עם זה ברמה אישית אין בעיה. יש לי רק בעיה שאין ציוד ואמצעי מיגון, ושכבאים אסור שישכח אף אחד, אנחנו גוף אזרחי. ואנחנו אמנם כפופים למשרד לביטחון פנים, אבל אנחנו, אם נפגעים או נהרגים חס ושלום, הטיפול זה רק על ידי ביטוח לאומי. סך הכל מה שאני רציתי, שתי דברים לגיטימיים, כן. והבנתי שעם הנציב בהתנהלות שהוא מתנהל, כי הוא חושב שאנחנו בצבא, זה לא יעבוד. כתבתי מכתב למנכ״ל משרד ביטחון פנים. חכה רגע, לפני הנציב ולפני המכתב, אני שואל אותך ברמה המעשית, האם היום, כרגע, יש כבאים שאין להם את המיגון המתאים כאשר הם מתמודדים עם השריפות שם בגבול הרצועה? יש להם אפודים קרמיים, בסביבות 4-5 אפודים קרמיים, שאפוד קרמי, מי שמבין ויודע, זה לרסס לתקירות, לא לקליעים ולא לשום דבר אחר. יש שם למעלה מ-40 כבאים עם 4 חליפות שגם לא מתאימות. זה אחד. שתיים, נכון לאתמול רכב ממוגן אחד. רכב ממוגן על למעלה מ-40 כבאים. דבר נוסף שהוא הכי חמור מהכל, כן. אם אנחנו מדברים שזה לא אירוע רגיל כמו שהנציב אומר שזה מלחמה, אז מה קורה איתנו לפחות שאם כבאי פגע, לפחות שיוכר כנפגע מערכת הביטחון, ולא שיצריך להתמודד אחר כך עם ביטוח לאומי. זה מה שביקשתי, לא ביקשתי תוספת שכר. אבי, אתה היית שם בשטח, אתה שמעת באוזנך את הכבאים? הכבאים התקשרו אליי ופנו אליי, ואני יכול להגיד לך שלפני חודש וחצי, שזה כבר התחיל בפעם הראשונה שהוא הוריד לשם, כבאים פנו אל הנציב שם בשטח. אוקיי. וכשהם פנו אליו ואמרו לו, הנציב, אנחנו חשופים לירי, אנחנו חשופים לקליעה, לפציעה, הוא אמר להם, אנחנו במלחמה. זאת לא תשובה שצריכה להיות מנציב כבאות. טוב, כותב לך עכשיו, ממלא מקום מפקד מחוז דרום בחיבוי האש, אתה בוחר להצית אש על לא מאומה, הוא אומר שזאת הסתה תוך כדי לחימה, זה מה שאומר מפקד הכבאים בשטח, אז את מי אתה מייצג בעצם, אבי? אז קודם כל, עם כל הכבוד ליהודה קסנטיני, ממלא מקום מפקד מחוז דרום, לא הוא כתב את המכתב. אוקיי, כתבו לו את המכתב, החתימה שלו מתנוססת שם, זה יפה מאוד, לא הוא כתב. אני לא הייתי אמור להתערב. אם יהודה קסנטיני, ממלא מקום מפקד מחוז, היה עושה את עבודתו נאמנה כפי שראוי שמפקד ידאג ללוחמים שלו, הוא היה שואל את הנציב, אדוני הנציב, לפני שאנחנו מורידים את הלוחמים לחזית, להגדר, דאגנו להם, יש לנו ציוד ואמצעים, איך אנחנו יכולים לבדוק מול מערכת הביטחון שאם חז וחליל הכבאי נפגע, נהרג לא עלינו, לפחות שיוכר כחלל או כנפגע של מערכת הביטחון, הוא לא עשה את זה. טוב, אולי בכל מה שקשור למיגון, אבי, מדובר כאן עם כל הכבוד בסוגיה שהיא מבצעית, שאתה כראש ארגון הכבאים, שהוא בעצם ועד העובדים של הכבאים, הוא לא הגורם שבסופו של דבר צריך להתערב בעניין הזה. אתה קודם כל צודק, אני לא צריך להתערב, אבל אני יכול להגיד לך שאני לא רוצה להגיע לדבר אחד. לא רוצה לעמוד מול משפחה שקולה או משפחה שהבן של הלוחם אש נפצע ולגמגם. אני יכול להגיד לך שיש לנו כבאים שנפצעו, נפלו לפני למעלה מ-5 שנים. נכון, לא בתקופה של הנציב המכהן, אבל הנציב המכהן יודע ומסרב להוציא את התחקיר ונפצעו, ויש לנו שתי כבאים נכים. יש לנו כבאי שנהרג לפני כ-3 שנים באירוע עוד חפר. עד עכשיו התחקירים האלה לא יצאו לשטח. כן. אין הפקת לקחים. עד עכשיו היה לנו אירוע פורט. היו לנו אין ספור אירועים שאף אחד לא פותח את התחקירים. לא רוצה שאם חבר'ה ייפצע כבאי, תהיה ועדת ביקורת, אוקיי. ואני אצטרך
להתמודד מול משפחה ולהגיד, תקשיבי, בתור יושב ראש הארגון שהיה צריך לדאוג לבן שלך, לתנאי העסקה ותנאי הרווחה, אני מצטער. תאמין לי שפה אני מדבר מדם ליבי. ברגע שיביאו ציוד ואמצעים לכבאים שבעזה, ויסדרו להם את הנושא הביטוחי, שכיום גם אנחנו מכספנו משלמים על ביטוחים שלנו. מהכסף שלנו, הביטוח ריזיקו שיש שם, המעסיק משלם 75%, הוא לא נוגע בכל המכלולים שאנחנו עלולים להיחשף אליהם. אז תאמין לי שזה רק לשמור על הלוחמים שלנו, מה שבראש ובראשונה דדי סמכי היה צריך לעשות. אבי אנקורי, יושב ראש ארגון הכבאים, תודה רבה לך על השיחה הזאת, אבי. תודה לך.